חברים, אם אני באוטו, אז זה סימן שיש לי מסר קצר. והמסר שלי היום, ביום שישי לפני שבת, פרשת חיי שרה, לפני שבת מברכים חודש כסלו, חודש הגאולה, מכנים אותו בחב"ד. בימים האלה מתכנסים כל שלוחי הרבי ב-770. אצל הרבי בניו יורק, בבית המדרש המרכזי של חב"ד לובביץ', מתכנסים כל שלוחי הרבי מכל העולם. בימים האלה, בימים של כינוס השלוחים, לי אישית קרה נס גדול, אולי אני אספר אותו פעם, אבל הייתה לי מין גאולה כזאת. היה לי מצב קשה מאוד, מצב של גלות, איזושהי, ובימים האלה, בזכות התפילות של השלוחים, אני נגאלתי, אני פשוט קיבלתי את הגאולה הפרטית שלי לפני הרבה שנים, 14 שנים, יכול להיות. וזה היה, ואני מתפלל ומבקש שגם השנה, בזכות התפילות של כל עם ישראל, בזכות המעשים הטובים שמשתדלים כל העם, היום רואים כל העם משתדל להוסיף בעוד מעשה טוב, בעוד מצווה אחת, בעוד דבר קטן, ציצית, תפילין, צניעות, כל דבר, כולם משתדלים להוסיף כל דבר, לפחות קטן, להוסיף ולשפר במצב הרוחני שלו, במראה הרוחני שלו. ובזכות המעשים הטובים האלה, ובזכות התפילות שלהם, ובזכות התפילות של השלוחים, בעזרת השם, אנחנו, כל עם ישראל, יזכה לגאולה שלמה בקרוב ממש, ממש עכשיו, בימים האלה, מתוך ניסים גלויים, בחסד וברחמים, שהשם יראה את גדולתו לכל עמי הארץ, ואת אהבתו וחיבתו, שלא היה ולא יהיה לה הפסק לעם ישראל. שבת שלום. אם אהבתם, אני אשמח אם תשימו לייק ועוקב. שבת שלום עוד פעם.